אדיר. זה כמו אח שלי, אני לא יכול להגיד לו לא. אני לא בא לעזור עם המפעל של סבא שלך. אבל בקשה לי. בקשה לי, אחי. אתה יכול לשחרר אותי? לד זפלין ומטאליקה. לד זפלין ומטאליקה. שאלתי מה המתקן הזה אומר בשבילך. יש! אני שלח אותו! שלח! אתם רואים את הבן אדם הזה? שלח! כן, תמשוך! שלח! תפס! לא, לא תפסתי, אבל לא משנה! אז ככה, סבא שלי היה מנהל פה את כל ה... כאן, כל מה שראיתם, הכפתורים, כמו אותה טייס שם. מה זה זה? זה בסך הכל מגיע העוני, המחברים, לוקחים נפט. מזרימים את זה עד אשקלון. מאוד פשוט. זה אחד האנשים הכי משוגעים בבדבר, פשוט. מה אומר? לך איתי. כן, אתה רואה את זה עכשיו? כן, סתכל שם על החוט. אתה מרגיש? תשחרר אותו. מה לא מרגיש עדיין, נו? זה זה, פתח את החוט. אתה אומר לי, תמשוך, אני מושך. שום דבר פה לא זז, אחי. כן, תפרום, תפתח אותו. תפתח, סובב, סובב את החוט. סובב אותו, סובב. תפתח אותו, עוד. זה לא מתקפל. עוד, פתח, פתח. אין, זה לא מתקפל לי. כן, פתח אותו עכשיו, תמשוך. תמשוך! אני אתן בשביל הבן אדם הזה את החיים שלי, וואלה, אני עובד פה כל החיים, מזיע, מסריח, אבל מה אכפת לי מהחיים, אה? יאללה, קח הפסקה. זה לא באמת. תסביר. הוא לא בסדר. מ-2017 אנחנו כבר לא פעילים. אתה רואה שם? זה קו צינור, אסיה, אירופה. ומ-2017, הכל כבר היסטוריה. אז מה, פתאום אסיה, אירופה יכולים לקחת לנו הכל? סמי, מה קורה לשם? אנחנו צריכים להוריד את הכבל. משהו כמו 5 ליטר! חסר לנו ליטרים, אני יודע! חסר לנו כמה ליטרים. אין משקל. עוזר לנו כפרה? תודה. אני נותן! יש לנו כפרה, חכה רגע! אני נותן! צריך להוסיף לו עוד משקל. פתח את הדלי שם. מה, איזה דלי, אחי? הדלי, פתח את הדלי! די, אחי. די, נו. אדיר, גם אני די, נו, אבל אתה יודע, אני... תראו איזה לב, איזה לב. אני כל היום מושך, כאילו. אתם מבינים למה באתם עכשיו? אתם מבינים? You're gonna see it's our destiny. מה אתה לא רואה? אני כמו כימוניה מגיע, חכה רגע. אני רואה אותה! איך אתה רואה? אני לא רואה. גם אתה רואה אותה? אני לא רואה אותה. אני לא רואה, אבל אני מושך בכל זאת. כן, זה פועל. יש הרבה ליטרים? 3 ליטר. לוקחים את הסיכון. בוא ניקח. לוקחים. לא יודע, אתה מנהל. יאללה, תן. תן לה, תשפריץ! תן! אני משפריץ! אתה מרגיש את זה? צריך להוסיף שמיים! מה? כמה יש? משהו כמו 4! טוב, אני פותח! אתה פותח? אחי! אבל אין פה דלי! מה אין פה דלי? אין פה דלי בכלל! אין פה דלי, אדיר, אין פה דלי! פתח את הדלי! מה זה יצא? זה לא משנה מה יצא. מה שמשנה פה זה הלב, הלב שלי, הלב של סבא שלי דופק פה בנפט הזה, פה, בצינורות האלה, אני שומע את זה כל בוקר. זה הסיפוק שלי. רוצה להיות חבר של קבע, בחברה להגנת הטבע, לשמור על החיות שלאט נעלם. טיק טוק. בוא נסיים, אחי, יאללה, נו. אחי, אני פה. סיגר. אני פה לידך, אחי. בוא סיגר, אחי. אני כאן למטה בכלל, אחי. אני כאן איתך. אני... תוריד את הראש. אני מושך! תמשוך אחר כך! אני מושך! צא להפסקה. אתה מושך? צא להפסקה! אדיר, זה כמו אח שלי, אני לא יכול להגיד לו לא. אני לא בא לעזור לך עם המפעל של סבא שלך. אבל בקשה לי. בקשה לי, אחי. אתה יכול לשחרר אותי? קשה לי לשמוע. אחי, אני מושך, אחי. אחי, אנחנו צריכים לעבוד כאן, לעבוד. אני עובד, אחי. תביא את המכה. אדיר, אתה מושך? מושכים פור לייף. אני סובב. אני סובב.
תכירו, זה אח. תכתבו פה, מעל הראש לו, אח. אוהב אותך, אחי. אני נותן!